האורחים שלנו היום הם זוג מיוחד מאוד. הוא נולד בשם תומאס למשפחה נוצרית בגרמניה. קבוצה של תלמידים ישראלים שהגיעו לביקור בבית הספר שלו, עוררה בו סקרנות שגרמה לו להתחיל מסע שלם שבסופו התגייר. הוא שינה את שמו מתומאס לתום ונישא כדת וכדין לדנה, בחורה ישראלית מהרצליה, אשת יחסי ציבור ונכדה לניצולי שואה. התודעה הציבורית בישראל פרץ תום לפני כחצי שנה, שהתמודד וניצח בעונה השלישית של התוכנית מאסטר שף בערוץ 2. שם הוא כבש את לב הצופים. אנשים שלא מכירים את הסיפור של תום ודנה, קשה להבין מה הקשר בין אישה חסודה לאיש הגבוה עם החזות האירופאית המובהקת, הגובה המרשים והקוקו האסוף, אבל מסתבר שמאחורי כל אלה מסתתר גר צדק ירא שמיים, שאף מקפיד ללמוד בכולל מדי יום. מעל מדף ספרי הבישול בביתו נמצאים מדפים שלמים של ספרי קודש. אז מה גורם לבחור גרמני טיפוסי, בוגר משפטים, לעזוב עבודה מובטחת ומשפחה אוהבת, לתפוס מטוס לישראל ולהתחיל בתהליך גיור? ואיך זה גורם לחברה שלו להתחיל לגלות מחדש את המקורות היהודים שלה, ואפילו לפתוח עסק מיוחד לנשים דתיות? תכף נדע. שלום, תום ודנה. שלום, נעים מאוד. מה שלומכם? כיף להיות פה. כן, כיף, אחרי כמו לסמול טוק מקודם. נכון. אז תום, נולדת כילד גרמני, נוצרי, איך בכלל הגעת ליהדות? מה ידעת על ישראל, על היהדות? זה דרך ארוכה שעברתי, ואני יכול בעצם רק לספר סיפור חיי, כל מיני נקודות שככה הגעתי לאט לאט לארץ והתקרבתי ליהדות. זה משהו ש... יש את השטח שאני יכול לספר, כי מה שקורה בפנים זה מאוד מאוד מאוד, מאוד קשה לשתף אנשים. אז בשבילי זה היה מה שידעתי על ישראל והיהודים לפני שהכרתי ממש ישראלים בבית ספר, זה בעצם רק הסיפור, ההיסטוריה העצובה בין העמים שלנו, ועם זה גדלתי, זה מה שידעתי. ושבית ספר שהגיע משלחת מבית ספר מהארץ, מחולון, לבית ספר שלי, אז הכרתי ממש בחורים, בחורות בגיל שלנו אז, ופשוט היה לי משהו, מהרגע הראשון היה לי חיבור מאוד מאוד חזק לאנשים שעוד אז ממש לא הכרתי, רק ראיתי אותם. ורק... מה תפס אותך בהם? הייתה שמחת חיים, משהו תוסס שאני פשוט, זה שונה ממה ש... שונה מאופי הגרמני. וזה היה משהו כל כך יפה וכל כך משמח. תגיד לו, אבל הם לא לקחו בתור, הם לא לקחו ברזים, כל מיני דברים כאלה? יכול להיות, אני לא... זה איפה שאני הכרתי אותם בקפיטריה שלנו, לא היה משהו כאילו שיכולתי לראות, וראיתי שהם כאילו פשוט היו פתוחים והם שרו, רקדו, וזה היה משהו מאוד מאוד יפה. ומהרגע הזה רציתי להכיר אותם, וככה זה קרה. אני פשוט לא ידעתי איך, עוד בקושי דיברתי אנגלית אז, ו... אבל תוך חצי יום הכרתי את האנשים האלה והתחברתי והתחברנו, ומשם זה התחיל להתגלגל. אני הכרתי אותם יותר לעומק, ובאנו לביקור חזרה לארץ חצי שנה אחרי זה, זה היה בשנת 90. וככה מאז, שוב ושוב חזרתי לארץ. זאת אומרת, אבל זה היה חיבור יותר לישראליות, לא ליהדות, נכון? אפילו אני יכול להגיד, זה היה החיבור הראשוני ממש לאנשים ישראלים. אחר כך הגעתי לארץ, התחברתי גם לארץ, ומשם הייתה עוד דרך ארוכה ליהדות, כי אני חייב לציין, האנשים שאז הכרתי הם לא היו דתיים, זה אנשים חילונים בעיקר, גם אנחנו לא היינו דתיים, לא באנו מרקע כזה. ו... לא הלכת לכנסייה בילדות וכאלה? כן, הלכתי, אבל אם אני יכול להגיד ככה, לא בתוך אמונה, בתוך תרבות, זה יותר הספורט. תרבות של הסביבה, גם ללכת לכנסייה וחגים. אבל בארץ הדת היא לא רק אמונה, זה לא רק דת, זה גם כאילו, זה גם ההיסטוריה של העם. אז כמה שלומדים יותר על ישראלים, על יהודים, לומדים גם באופן אוטומטי על היהדות, כי זה בעצם כן. אחד. קשה כאילו לדבר רק על ההיסטוריה של היהודים, בלי להתייחס לדת, כי זה בא ביחד, המקור זה אותו דבר. אז זה בא באופן אוטומטי, וככה התקרבתי לזה, וכל דבר שלמדתי ושמעתי וראיתי, כל מנהג, מאוד מאוד אהבתי, מאוד נמשכתי לזה.
אז זה בנאורים, ודן, אנחנו עוברים לתקופה המקבילה שלך. איפה את היית? מה עשית? מי היית? טוב, כמו שאתה סיפרת בעצם, גדלתי בהרצליה, למשפחה שתום מגדיר אותה מאוד יפה, חילונים לאומיים. אבא שלי מאוד ציוני, מאוד... גם אמא שלי, אמא שלי עשתה עלייה מארצות הברית. מלח הארץ. כן, אבל לא דתיים, כן מקיימים הרבה מאוד דברים מתוך מסורת, אבל לא בצורה מאוד דתית. וגדלתי, התחנכתי בבתי ספר רגילים. מה היה אז היחס שלך לדת? הייתה לנו קרבה מסוימת לדת. ההורים שלי כן הקפידו לעשות נגיד קידוש בימי שישי, אבל... זה רק היה משהו... סימי, אחרי זה יצאנו לבלות, או למחרת היינו בים, או בטיולים, זה לא... זה רק היה הסמליות של החגים, ואני כן חייבת לציין שאיפה שגדלתי, אנחנו היינו המשפחה, בוא נגיד, יחסית לחברים שלי, הכי דתית. יש לי חברות שעד היום, הפעם הראשונה שהם שמעו קידוש, היה אצלנו בבית. אבל כי זאת סביבה מאוד מאוד חילונית. אבל יחד עם זאת, הרבה מאוד אהבה לדת, הרבה מאוד כבוד לדת. ההורים שלי לא היו דתיים בעצמם ולא באו מרקע דתי, אז הם לא העניקו לנו, הם העניקו לנו מה שהם הכירו ומה שהם ידעו, שזה היה בסיסי. האהבה של ההורים שלה ליהדות היא מתבטאת גם לזה ש... 4 מ-5 ילדים היום כבר חזרו בתשובה. באמת? כן. אני חושב שזה שיעור מאוד יפה. אבא שלי תמיד מאוד מעריך. תמיד שהוא היה, תמיד שהיה משהו עם זה בחדשות, על ההתיישבות ביהודה ושומרון, או על בני ישיבות. תמיד היה לזה יחס חיובי בבית. גם מבחינה פוליטית. ההורים שלי מאוד... אנשי ארץ ישראל השלמה, ומאוד, תמיד זה היה חלק מאוד מרכזי בבית, אבל לא עם בסיס חזק של דת. יפה, אז מבין גם שיש לך מניות בהתחזקות של המשפחה, תכף נגיע לזה, אבל בוא נחזור אליך, אתה באת לארץ, התנדבת פה עם ניצולי שואה, כן. חזרת לגרמניה, ואחרי כמה, 7 שנים, עזרת בחזרה לפה, שם אתה למדת משפטים, קיבלת אפילו הסמכה של שופט, שופט ממש כאילו עם הגלימות וזה. כן, קודם כל אתה סיכמת גם ממש 15 שנים בתוך... כן, זו המומחיות שלי. למשפטים, זה בסדר. כן, זה מה שכאילו קרה, עשיתי פה את השירות לאומי שלי במקום הצבא בגרמניה, הייתי פה 1.5 שנים, התנדבתי בארגון עותק הפרה והשלום, עבדתי עם ניצולי שואה ועם בית חולים עם... אנשים מאוד מאוד, כאילו, חולים קרונים. איך הייתה עבודה עם ניצולי שואה? היו שם רגשות ככה, מצדך, מצדם? ככה, אלו לא המפגשים הראשונים שלי עם ניצולי שואה. כאילו, כבר שנים לפני זה פגשתי פעם ראשונה ניצולי שואה. עבדתי ספציפית עם ניצולי שואה שהיו דוברי גרמנית. זה היה לפני... כבר 18 שנה, אז הם כבר לא בחיים, כי מאז היו כבר בני 80, בני 90. לי הפתיע מאוד כמה שהם הביאו עדיין הערכה וכבוד כלפי התרבות הגרמנית. הם עד היום הזה, כלומר לפני 18 שנה שדיברנו, הם לא הבינו איך דבר כזה קרה דווקא. אני לא עניתי, אבל בסוף על השאלה שלך, הם... שהייתי, כן, ממש שופט. אני לא הייתי שופט, אבל המערכת הלימוד של המשפטים בגרמניה זה כאילו ללמד כל סטודנט למשפטים, ללמד אותו להיות שופט בכל נקודה במערכת המשפטית. אז כן, כל הלימודים זה כאילו אני למדתי להיות שופט ועבדתי כעורך דין. בנקודה הזאת שהייתי בחיים, שהתחלתי בדיוק את הקריירה שלי בתוך משרד עורכי דין גדול בינלאומי. ופתאום אתה חותך לישראל. זה היה, נגיד ככה, ממי שמסתכל מבחוץ, זה היה קצת פתאומי, למרות שהאהבה שלי לארץ, היא הייתה כבר שם מלא שנים, ואני דיברתי על זה ש...
כבר קודם שהייתי רוצה לחיות בארץ, ודיברתי אפילו על זה שהייתי רוצה להתגייר, אבל זה... אבל בכל זאת, בנית המון משהו המון בגרמניה. מה גם ההורים שלך אמרו? להורים שלי זה היה מאוד קשה, שפתאום עזבתי. לקחתי החלטה לעזוב את גרמניה, להגיע לארץ, לקחתי החלטה להתגייר, וזה קשה כי זה רחוק. בתקשורת בגרמניה זה לא מקום מאוד בטוח פה. תמיד קורה פה משהו וזה מי שרואה את זה בתקשורת בחול, הוא חושב שזה ממש מסוכן לחיות. אז מה הם חשבו שהשתגעת? הם לא חשבו שהשתגעתי, כי מכירים, הכירו אותי ומכירים אותי והם ידעו כמה אני מחובר לארץ, כמה תמיד אהבתי להיות פה, וכמה זה היה טוב לי, כמה התחברתי לאנשים, וגם ההורים שלי הכירו כבר המון חברים שלי מישראל, והם באו גם לבקר בארץ. אבל הם לא האמינו שבסוף אני ממש אעשה צעד גדול כזה. בעצמי אני לקח לי המון המון שם להגיע ממש למסקנה, שזה מה שאני אמור לעשות, זה מה שאני רוצה לעשות, שזה נכון בשבילי, להקריב המון המון דברים, את הקריירה שלי, חברים שלי, אולי מוגזם להגיד להקריב, אבל לעזוב את הכל, לעזוב את הקריירה, לעזוב את החברים, לעזוב את המשפחה, להתחיל משהו מחדש לגמרי, בלי אפילו זכות, בלי אפילו זכות לעשות. אבל מאיפה הכוח הזה? מה עמד לך מול העיניים כשעשית את כל זה? כל השנים שהגעתי לפה, כל השנים איכשהו התחברתי יותר ויותר לאנשים, ויותר ויותר התחברתי ליהדות, שזה בעצם כבר תהליך של התרסקות, פשוט. בהתחלה הייתי עוד בן אדם בלי אמונה. הייתי נוצרי קתולי, אבל לא מאמין. בגיל בערך 25 התחלתי להאמין. זה היה מין משחק מחשבתית, שהחלפתי את התחושה או את המחשבה שדברים שקורים לנו זה מקריות, וכל מה שאני עושה בחיים זה בשליטתי. הכל תלוי בי. והחלפתי את זה, אחר כך מצאתי את המילה הנכונה, אז לא ידעתי את המילה הזאת, שזה, יש השכחה. הדברים הם לא קורים סתם, וגם לא הכל תלוי בנו. אנחנו עושים את ההשתדלות שלנו, אבל בעצם באים לקראתנו. כלומר, השם בא לקראתנו מהדברים, הוא נותן לנו את הדברים, הוא משגיח עלינו. איפה אבל הבנת שיש השגחה? נגיד ככה, את המילה אז לא ידעתי, אבל הבנתי פשוט שכמה שאני יותר חושב שהדברים בשליטתי, ואני מנסה כאילו ממש לתפוס אותם, כאילו לכוון אותם, כמה שפחות יש לי בעצם ממש שליטה, וכמה אני יותר כאילו זוכר שזה לא תלוי בי, שזה יש משהו גדול שמכוון, אז דווקא מסתדר יותר. פתאום דווקא זה מסתדר הרבה יותר בקלות, וזה מסתדר הרבה יותר יפה. אולי לא בדיוק כמו כמו שרציתי, אבל זה מסתדר הרבה יותר יפה ויותר נכון. זה תהליך ממש, זה התחיל קטן, ואז מתחילים להתבונן בזה, מתחילים להתאמן, זה אמונה, להתאמן על משהו, כאילו, השם בא, זה השורש של אמונה, להתאמן, לחשוב במחשבה כזאת. וזה תהליך, זה מתחיל איפשהו, ואז זה ממשיך הלאה. אפשר לפעמים, אנחנו שוכרים את זה יום-יום, המון סיטואציות, אנחנו שוב, במסלול כזה אנחנו חושבים, הכל תלוי בה, אנחנו תחודים, מנסים להשתדל, אנחנו רצים, חושבים שהכל תלוי בה, אנחנו שוכחים שיש השם, אנחנו שוכחים, אפילו אנשי אמונה, שהם מאוד מאוד מתקדמים ברמה מאוד גבוהה באמונה, שוכחים, ופתאום מתחילים לרוץ, וכאילו הם תחודים, והם שוכחים שבעצם הם צריכים רק לעשות את ההשתדלות שלהם, השעה זה עבודה אמונתית. צריך לזכור שזה לא תלוי בנו. ואני בתהליך הזה עכשיו איזה מאז אולי 97, ועוד אני עובד על זה לאט לאט, ולאט לאט הגעתי למסקנה, שבשבילי לא נכון לשים את הדגש בחיים על הקריירה שלי, ואז אולי, מה זה אולי? אז באה אישה, משפחה, ואם נותר עוד מקום איפה בחיים, אז אולי רוחניות, כלומר דת. דברים אחרים. תגיד, אבל היה עוד לא איזה נכון. מקרה, היה עוד איזה מקרה שגרם לך, כמו שאמרת לנו, לפני כן להרגיש את אלוקים. משהו חד ש... יש איזה אירוע בעצם שזה
זה ביחד עם שיחה שהייתה לי אז מישהו שחזר בתשובה, שזה גרם את הנקודה המקורית מאיפה התחילה האמונה שלי. זה היה אירוע שהיום הייתי אומר על זה הגומד. מצב של אתה נכנס משהו כמעט תאונה קשה, שאתה קולט, וואלה, היה לי פה, אני קורא לי מזל, נכון? היה לך השכחה שניצלת ממשהו, בעצם היית יכול מת ברגע זה, או היה קורה לך משהו מאוד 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 קשה. זה קרה לי, כמעט מתתי, כי איפה שהייתי, משהו, מות ברזל פרץ את החלון איפה שעמדתי, וקלטתי, או הייתי מת, או היה לי פשוט... בכמה הוא פספס אותך? ממש בחצי שנייה. כי הייתי שם, איפה שזה קרה, וזזתי אחורה, וחצי שנייה לפני זה, לא הייתי יושב. לפחות לא ככה, לא עם הפנים האלו. אוקיי. טוב, דנה, בינתיים את חיה את חייך. איפה זה תופס אותך בחיים בעצם? באיזה מקום את היית כשהכרת אותו? את יודעת, בחורה חילונית מהרצליה, עם בחור גרמני שהוא חצי מבולבל, רוצה להתגייר, לא רוצה להתגייר, מאמין, לא מאמין. אני צריכה לתקן אותך טיפה, שהכרתי איתו, הוא כבר היה חודש אחרי הגיור. אוקיי. אז זה היה בדיוק אחרי שהוא סיים את כל התהליך, וידע שעכשיו שהוא יהודי, הוא רוצה להכיר אישה יהודיה, ולהתחתן, להתמסד, ואנחנו ממש הכרנו... ואת עוד לא היית במסלול הדתי בעצם. אני עוד לא הייתי במסלול הדתי. אבל בזכות זה שהכרתי את תום, בעצם התחלתי להכיר והכרתי מישהו שבא ממקום כל כך רחוק לתוך היהדות, וזה בעצם משהו שמאוד עורר אצלי את הרצון גם להכיר כל מיני דברים שאני בכלל לא הכרתי. על איזה איזשהו פלוס שדווקא הוא, שהוא התגייר, זאת אומרת, הוא בא עם יחסית ידע והתלהבות מזה, וזה השאיר אותך באיזה מקום של, רגע, אני הייתי פה קודם. זה בדיוק מה שקרה. כן? כי לדוגמה, אני זוכרת בפעם הראשונה באמת שאכלנו ביחד, אז הוא אמר לי, טוב, אני אעשה נטילת ידיים, את רוצה גם? ואמרתי לו, אבל זה לא יום שישי. כי זה דבר שרק ידעתי שעושים בקידוש ביום שישי. וחשבתי שזה רק שייך ליום שישי. לא ידעתי שזה כל פעם לפני סעודה או שאוכלים לחם. או באמת, לדוגמה, בסוף הארוחה הוא אמר לי, עכשיו נברך ברכת המזון, זה דבר שאני לא הכרתי. כי אצלנו רק כמו שאמרתי, עשו קידוש, אבל לא אחרי זה הייתה ברכת המזון. זה היה יותר מסור, מין מסורתיות כזאת. ובאמת זה מאוד הפליא אותי, איך הבן אדם הזה, שיושב פה מולי, יודע כל כך הרבה, ואני יהודיה, ואני לא יודעת כל כך הרבה דברים. גם לך קצת להתבייש? זה לא להתבייש בדיוק, אבל זה כן עורר אצלי מין הרבה מאוד תהיות, וגם זה עורר אצלי הרבה מאוד שאלות מחשבתיות, איך אני עברתי כאן, בארץ, מדינה יהודית, את כל החיים, ולא נחשפתי לדברים האלה. לא, ולא נחשפתי לדברים האלה, ודווקא בנקודה הזאת אני כן חושבת, אני לא יודעת איך זה היום, אני רק יודעת איך זה כשאני גדלתי. אבל אני חושבת שצריכים קצת לתת יותר דגש בבתי ספר או באיזשהם, למצוא איזשהו מסגרות אחרות. אני חושבת שאנשים כן צריכים להכיר את המסורת שלהם. אני יודעת שבבתי ספר למדנו כן על חגים, אבל זה בצורה מאוד מאוד שטחית. כן, זה באמת כפולקלור. זה כמו שתום יודע על הנצרות, או אפילו אני חושבת ששם יודעים יותר ממה שפה יודעים. אולי אני טועה, ייתכן מאוד, כי אני כבר עברו הרבה מאוד שנים מאז שהייתי בבית ספר, אבל אולי היום זה אחרת. אבל אני גם לא מאשימה אף אחד, פשוט זה המצב, אבל אולי זה כן אחריות שיותר של ההורים, אבל אם צריך להסתכל על זה בקונטקסט רחב יותר, אני חושבת שזה מאוד חסר, כי אנשים לא גדלים, ואולי בגלל זה בשנים האחרונות יש כל כך הרבה התעוררות ורצון לחזור בתשובה, כי אנשים
נוסעים לכל מיני מקומות, מגלים כל מיני תרבויות, ולא רואים כמה התרבות שלנו, היהדות, היא כל כך עשירה ומדהימה, מקיפה את כל החיים, נותנת את המענה הכי נכון. שגילית את זה באמת שהיא כל כך עשירה ומקיפה, זה הפתיע אותך? שגילית את זה דרך תום? גיליתי את זה המון דרך תום, כי זה היה כל הזמן חלק מהיחסים שלנו, הקרבה ליהדות שלו וההתקרבות שלי, דרך שיעורים במדרשייה. למדתם גם ביחד? הרבה, כן, עדיין. מי לימד את מי? זה מעניין, כי זה בדרך כלל תום מלמד אותי, והרבה פעמים אני קוראת משהו מעניין, אז אני, או לומדת איזשהו משהו מעניין, אז אני מספרת לו, אבל אני חושבת שהרבה פעמים מחייך מתוך נימוס, אבל הוא כבר שמע את זה או משהו. אבל קשה לי, אני עדיין במצב שקצת... כל הזמן. היהדות כל כך עשירה. היהדות כל כך עשירה, נכון. אני חושב שמי שחוזר בתשובה חווה את, כל אחד חווה את אותו דבר. בהתחלה הוא מתחיל ללמוד והוא מתרגש ממה שהוא לומד, הוא חושב שהוא מתקדם, ועוד מעט הוא ידע הכל, וכמה שאמרו, בעצם כאילו מתקדמים. מבינים ש... לא יודעים מספיק. כמה שלומדים יותר, מבינים כמה שלא יודעים. וזה ביהדות מאוד מאוד נכון, יש כל כך הרבה ללמוד, וממש צריך בעצם ללמוד את כל החיים בשביל להגיע לקבל את כל התמונה. מה אתה לומד באמת? אתה לומד בכולל ממש כל יום? יש תקופות שהלכתי כל יום, אבל כל יום זה אולי קצת מוגזם, אני... בימים טובים אני הולך כזה פעמיים בשבוע, ואני משתדל עדיין ללמוד גמרא, שזה מאוד מאוד קשה לי לקרוא, אבל אני כל כמה חודשים לוקח שבוע מתחיל מחדש, ואחרי כמה שבועות אני אומר, בסדר, בוא נלמד משהו אחר. ויש לי שני חברותות שאני מאוד נהנה ללמוד איתם, ולאט לאט, מה אני אגיד לך, זה אני בכלל... להתחיל ללמוד יהדות, זה היה בשביל תהליך ללמוד עברית, ואז ללמוד יהדות ממש מאפס. אז כל הזמן תהליך של לימוד, מישהו שכאילו מתחיל ללמוד, שחוזר בתשובה, יש לו את היתרון של השפה בדרך כלל, ויש לו קצת ידע, אני התחלתי באפס, אז להגיע לרמה של מישהו שרגיל לומד, זה מאוד מאוד, מאוד קשה בשבילי, אבל אני חושב שהיהדות, יש לה תפיסה מאוד מאוד יפה ונכונה, ש... לא רק ההישגים, ההישג נטו בלימוד זה נחשב, אלא כאילו ההשתדלות, כאילו כמה, כאילו בעצם המאמץ זה נחשב. ונגיד ככה, אם אני משווה את עצמי עם אנשים שלומדים כל יום ומדברים על דברים שאני אפילו עדיין לא מבין את המילים, אז הייתי חושב, וואלה, בשביל מה אתה מתחיל בכלל פה ללמוד? כי אתה לא יכול להגיע לשום, אפילו קרוב למשהו כזה. אבל שאני חושב שכל מעמד שווה וכל חצי שעה משקיעים, אז זה נותן כזה מוטיבציה אכן לעשות, ולעשות אפילו ממש עקף בצד אגודה, להתקדם לאט לאט ולעשות את המעמד. ואז מגיע המאסטר שף. איך בכלל ניגשת לשם? לפני כן עסקת בבישול וכל התחום הזה ש... נגיד ככה, לא התעסקתי בבישול, כי אני עורך דין, אבל אני... כבר 20 שנה מאוד מאוד אהבתי לבשל. מה חוץ מחביתה? הכל. אני פשוט, כן, זה הרבה פעמים, מה אתה הכי? הכל, כאילו כל מה שאיכשהו, אני לומד איפשהו מה שאני תואם, מה שאני מכיר, אני שואל שאלות, אז אני רוצה גם לבשל את זה, אני מתחיל בבית לעשות ניסיונות, עד שאני מגיע לגרסה שלי שהיא הכי תאימה לי שאפשר. דנה, את היית בעד מאסטר שף? אני הייתי מאוד בעד, אבל אני חייבת לציין שגם, אני חושבת שגם החזרה בתשובה קשורה להתמקצעות שלו בתחום של הבישול, כי תום שהכרתי אותו הוא מאוד אהב לבשל, ואני עסקתי בתחום של יחסי ציבור, בתחום של לייפסטייל ומסעדות, ועבדתי עם הרבה מאוד מסעדות ושפים בארץ, בעולם, הטובות ביותר, גורמה, לא קשר. וכשבאמת התחלתי לחזור בתשובה, זה הפריע לי, לא רציתי לקדם יותר עסקים לא קשרים. וגם התחלנו, כמובן, התחלתי לשמור על כשרות גם, כמו תום. ובגלל זה גם התחלנו לבשל הרבה בבית.
ומכיוון שבאמת הייתי או באתי מהעולם הזה של הגורמה ושל המאכלים האלה. זה יצחה אלטרנטיבה לא פחות טובה. אז היה לו מין רוח, כן, גבית כזאת, להתמקצע, ללמוד, להתעניין בתחום הזה ולהשתפר. אז איך היה בתוכנית עצמה? אמרת שתגיע עד הסוף? נגיד ככה, אני לקח את העונה השלישית עד שדנה הצליחה בכלל לשכנע אותי ללכת לגשת לשם, כי לא רציתי. כל מיני בחינות, אני לא רואה טלוויזיה, אני לא כל כך אוהבת ריאליטי טיווי, וגם לא חשבת שאני מספיק טוב בשביל תחרות גדולה כזאת. אני אגלה חסות, גם אני לא ראיתי אפילו פרק אחד, אבל אל תעלה. זה בסדר, אין לנו טלוויזיה, אני לא ראיתי את זה, גם אני אפילו את העונה שלי, בקושי ראיתי. כן. ככה, לא צריך לראות טלוויזיה בשביל לעשות טלוויזיה, נכון? אני ואתה זה הוכחה באמת. אז גם אני ככה. ואני... עד הרגע האחרון, כלומר, את ממש האודישן, זו פעם ראשונה שמבשלים מול השופטים, אני לא הייתי בטוח אם אני רוצה לעשות את זה, אם אני מוכן ללכת על זה ממש עם מוטיבציה מלאה. אז אני הלכתי לרב יום לפני האודישן ושאלתי אותו על הנושא, שיש שם איזה פרויקט, מאסטר שף, הייתי צריך להסביר לו מה זה, כי הוא לא מכיר. ו... בדק את הנושא, איך שהוא בודק את הנושאים, אני לא יודע בדיוק איך הוא מקובל אם הוא עושים את זה, אבל הוא עשה את זה. אז אמר לי, תלך את הסוף, אתה הולך לפרוץ, אני אחריך. ואמרתי, אוקיי. אז יום למחרת ניגשתי לאודישן, והתקבלתי ממש בברכה. אמרתי להם, אני רוצה לראות מה זה גורמה כשר. והם ככה קיבלו את האוכל שלי ואת התפיסה שלי בבישול. החדרת לשם גם יהדות? נגיד ככה, אני הייתי בוודאות הראשון במאסטר שף, וגם בכלל, ובעונה הזאת בפרט גם, שנכנס לתחרות ואמר, אני מבשל רק כשר. יש אנשים שזה מובן מאליו, שבא אישה דתייה לשם, ולא שאלים אותה, את מבשל, מה את מבשלת? יודעים שהיא מבשלת כשר, אצלי זה לא מובן מאליו, ואני... הגדרתי את המטבח שלי, בצד אחד כגורמה, בצד שני כקשר. והחיבור הזה, גורמה קשר, הוא איכשהו הוא מחדש, הוא מסקרן. כי אנשים יש להם תפיסה שונה מהאוכל הקשר. במסעדות וגם בבית, זה אוכל ביתי, וזה לא שייך למסעדות הגורמה כל כך. ואני הלכתי, לקחתי את על עצמי, קודם כל את הקשרות ושנית את הגורמה. ועם זה, נגיד ככה. זה לא היה קל להתמודד עם הציפיות כלפיי, שאמרתי גורמי קשר ואני סך הכל, מה אני יודע? אני יודע מה אני... עלית על סלום גבוה מדי. ממש אני, כן, נכון, הייתי צריך להתמודד מאוד מאוד עם עצמי בתחרות, אבל מאז שהתקבלתי שם אני מאוד לקחתי את זה ברצינות, כמו שאני, כל דבר שאני עושה, אני עושה נכון ואני הולך עד הסוף. למדתי כל יום בישול, כמו שפעם למדתי משפטים, וכמו שלמדתי יהדות, ישבתי כל יום ממש מלא שעות, ולמדתי מתכונים, שיטות בישול, והתאמנתי במטבח, בבית. בטח הוא הפך לך את המטבח כל יום. הפך לא, אבל... הפך את המטבח למטבח שלו. האמת היא הוא גרמני, אז הוא לא יכול להפוך את המטבח, אז... כן, אני מודע שבתחילת הקשר שלנו היה... הסדר כזה, שמי שמבשל, השני שוטף כלים. אז מאז שהוא נכנס למטבח, אני... אכלת אותה. אכלתי אותה, אני כל הזמן צריכה לשטוף כלים. אוקיי. טוב, ובלי קשר למאסטר שף אתה, זאת אומרת, עם קשר, אתה גם מפתח קריירה בגרמניה, ואתה לנו פה קטלוג ספרים, יצא הספר שלך בגרמניה, אתה... אני גם חייב לציין שניסינו לתאם איתכם רעיון, ואני חושב שזו הפעם הרביעית, וכל פעם הייתם בגרמניה, אז הדבר הזה אומר. כן, ממש יצא שעקב המאסטר שף התפרסמתי גם בגרמניה הרבה, עלו שם סביב הגמר, עלו מאות כתבות בגרמניה, ואפילו בגמר היו איתי שני ערוצים מאוד גדולים מגרמניה באולפן, וצילמו אותי גם במקביל. ואז מאז אני ממש נהייתי מפורסם בגרמניה, ואני מוזמן כל חודש פעמיים לתוכניות טלוויזיה, לטוק שואים, אני מופיע שם, הרבה פעמים אני מבשל שם, ואני עושה אוכל קשה, אז הם
יש הזדמנות להפיץ את הכשרות קצת, להעלות את המודעות לכשרות, וגם למטבח הישראלי בכלל, המתכונים שאני מביא לשם זה בדרך כלל אוכל ישראלי שמעניין, וכאילו מתאים גם לחכה הגרמני. בטח ההורים שלך מרגישים שהם קצת סגרו מעגל, זאת אומרת, יצא משהו מהילד. בשבילם זה בסדר, זה עכשיו ממש, זה גורם להם הרבה נחת, שעכשיו התפרסמתי וזה איכשהו, זה בונה קשרים, ועכשיו זה ממש מוצדק מה שעשיתי כל השני מהגולים. ועכשיו אני כבר מוציא ספר בגרמניה, שוויץ ואוסטריה, טעם של ישראל, עם הסברים על המטבח הישראלי, על הכשרות וסיפור חיי קצת. יש לי ככה הזדמנות להעלות את המודעות לישראל, הזווית מאוד יפה וטעימה, שבדרך כלל לא כל כך חזק בתקשורת, ויש לי בזה שליחות, ואני מאוד ממש נהנה מזה לעשות את זה, ואני כל הזדמנות אני לוקח להגיע לגרמניה ולעשות משהו למען, כאילו ההיכרות עם ישראל חיובית. יפה, שגרירות טובה. גם את עברת הסבת מקצוע בעקבות כל השינויים האלה. עזבת נכון. את התחום, ומה עכשיו את עושה? עזבתי את התחום שעסקתי בו, כמו שסיפרתי קודם. ובעקבות באמת ההתחזקות וההיכרות עם תום והחזרה בתשובה שלי, שמתי לב שיש לאישה דתייה שרוצה לעסוק בספורט איזשהו חוסר בתחום של בגדי ספורט שיהיו צנועים ונוחים. והחלטתי שצריך לשים קץ לבצורת האופנתית הזאת, והקמתי מותג שנקרא אימונה, מלשון אימון ואמונה, שהמותג הזה מציע קולקציה של בגדי ספורט צנועים לנשים דתיות. יש לזה ביקוש היום? יש לזה ביקוש גובר והולך. אני שמה לב שנשים רבות, לא רק בארץ, גם בעולם, כמו נשים רגילות, חילוניות, נקרא לזה ככה, למרות שאני לא כל כך אוהבת את ההגדרה, אבל נשים שעוסקות בספורט, זקוקות לבגד יהודי שיהיה נוח וייתן את המענה הנכון. גם האישה הדתייה שעוסקת בספורט היום, יש לזה מודעות גדולה וחשובה. והן רוצות את הבגד שיהיה נכון ונוח תחת התנאים שחשובים להם, שזה הנושא של הצניעות. וברוך השם, זה משמח ש... זה שתי קריירות חדשות. אני רוצה לסיים, אבל לפני זה אני רוצה לשאול את תום באמת שאלה שאתה בטח נתקל בה, או שאולי חלק מהאנשים לא נעים להם לשאול אותך. התגיירת, אתה אדם דתי וכו', מה הסיפור של הקוק? אני כבר, נראה לי, כמעט 25 שנה עם השיער ככה. אני תמיד הגשתי עם זה טוב, עבדתי ככה כעורך דין, ככה התגיירתי, ככה הגעתי למאסטרשף, היום זה הפך לסמל שלי. זה פשוט, מה אני אגיד לך? זה אני. אבל זה לא משהו שאתה אומר, יש לזה תאריך תפוגה, זאת אומרת, מתישהו אני אוריד את זה כחלק מההתחזקות, כחלק מה... דווקא חשבתי פעם לגיל 40 אני אעשה את זה, אבל אז בדיוק נהייתי מאסטר שף, אז כולם מכירים אותי ככה, חבל להוריד את זה עכשיו, שזה בדיוק מאפיין אותי, וכולם אומרים על זה, על השף עם הקוקו. כן. אבל אולי הוא שוקל לכבוד החלקה של בנינו, שהוא יהיה בן 3, אולי לעשות חלקה איתו ביחד, אולי. טוב, אז אם כן, אז תקרא לנו. אנחנו נעשה לזה ספיישל נוסף. יהיה אוכל טעים, זה בטוח. כן, זה בטוח. טוב, אחלה, אז מאוד שמחתי לארח אתכם, ובאמת חבל שנגמר. אז תודה שהייתם איתנו, בערוץ הידברות, ושיהיה המון בהצלחה. תודה רבה. טוב, אז אנחנו מסיימים כאן תוכנית מיוחדת במיוחד של בכיוון אחר, סיפור שבאמת לא שומעים כל יום. אני אישית מאוד נהניתי. ותודה גם לכם שהייתם איתנו, נתראה כאן גם בתוכנית הבאה. להתראות.